דף נ', אנחנו מתחילים בעמוד הקודם למטה. המשנה אמרה, כמעשו בה כל כך מעשו בשבת, אלא שמערב שבת, אם זה חל בשבת, היו מביאים ערב שבת חבית שאינה מקודשת. פשוט אמרה, למה? והמים? ניתי במקודשת. תביא בחבית שיש לה קדושת כלי שרת. אמר זעיק, הסבר, התנא שלנו, אין שיעור למים. אפשר להביא ניסוך המים, כמה מים שרוצים. אז בעצם, כשאתה ממלא חבית שלמה מלאה מים, כל המים ראויים לניסוך. וכלי שרת מקדשים שלא מדעת, גם אם אתה לא מתכוון שהם יקדשו, הם מקדשים את המים. אז אם כן, אם הייתי במקודשת, אם הוא יביא בכלי שרת שהוא כבר קדוש, אז המים, הכלי יקדש את המים. ויפסלו בלינה, הם יפסלו. כיוון שיש להם קדושת הגוף, הם יפסלו בלינה, כמו מורים של קורבן. זה אמר זהירי. חזקיה אמר, כלי שרת אין מקדשים, אלא מדעת. זה ברור ונכון שהטענה הזה שלנו סובר שאין שיעור למים. אבל אם הוא לא רוצה שהכלי שרת יקדש, זה לא יקדש. אז למה לא מביא חבית קדושה? וגזירה, שמא יאמרו לדעת נתקדשו, מי שיראה שמעמידים את המים. ומשאירים אותם בלילה, הוא לא יודע שלא רצו לקדש אותם. ואז יצא מזה חורבה, שהוא יגיד שאין לינה ונסכים. לכן אמרו, תביא חבית לא מקודשת. אמר רבי ינאי, אמר רבי זיירא, אפילו תימא שהתנא שלנו סובר שיעור למים. וממילא החבית הזאת שהיא מחזיקה הרבה יותר מלוג או שלושה לוגים, היא לא מקדשת. וכלי שרת הם מקדשים אלא מידת. אז למה שלא יביאו פה חבית מקודשת? לגזירה שמה יאמרו לקידוש ידיים ורגליים מילה. לקידוש ידיים ורגליים בוודאי שאין הגבלה של מים. ואנשים יחשבו שזה מדעת. לכן אומרים תביא חבית לא מקודשת. לישפכה או נתגלתה, אז אמרנו שהוא ייקח מים מהכיור. והמים להעביר במסננת, שיסנן את המים, ויצא מזה כל ההרס של הנחש. ליהם הם מתנים תנדלוק רבי נחמיה דתניה. מסננת, יש בו משום גילוי. אמר רבי נחמיה, אם אתה, בזמן שהתחתונה מגולה, ואני חושש שהנחש הטיל הרס כלי התחתון, אבל בזמן שהתחתונה מכוסה, עם בד, עם מסננת, אף על פי שעליונה מגולה, אין בה משום גילוי, מפני שהרס נחש דומה לספוג, צף ועומד במקומו. אז לכאורה אפשר לסנן את המים. מה אתה אפילו? תאמר רבי נחמיה. הימר דאמר רבי נחמיה לאדיוט, אומר לו, זה לא, אין במים האלה חשש סכנה. אבל לגבוה מי אמר, לי לרבי נחמיה, קריבהו נא לפחתך, ארצך או אשא פניך, אמר השם צבאות. זה לא דרך ארץ להביא דבר כזה שיש בו חשש, אף על פי שתצנן את המים. לכן לא משתמשים עם זה. אדרון הלא אכלו לה וערה ובלי נדר. פרק חמישי, החליל, אמרנו במשנה, חמישה ושישה. זהו החליל של בית השואבה. מה זה בית השואבה? כל החליל והשמחה הזאת זה בגלל ניסוך המים, שכתוב ושבתם מים בששון, שאינו דוחה לא את השבת ולא את יום טוב. אז אם יום טוב חל להיות בשבת, יש לנו שישה ימי חול. אבל אם יום טוב הוא לא בשבת, אז מתוך השבוע של סוכות יורד יום טוב, יורד השבת, אז יישארו לנו חמישה ימים לחליל. אומרת הגמראית, מה רבי יהודה ורביינה, חדתני שואבה במשנה שלנו, וחדתני חשובה. אמר מזוטרה, מן דתני שואבה לא משתבש, ומן דתני חשובה לא משתבש, מן דתני שואבה לא משתבש, וכתיבו שאבתי מים בששון. ומן דתני חשובה גם כן הוא לא משתבש, ואמר רב נחמן, מצווה חשובה היא, מששת ימי בראשית. אומר רש"י כי הרי השיטים נבראו מששת ימי בראשית לקבל את הנסחים. תונו רבונו לחליל דוחה את השבת, דברי רבי יוסי ברבי יהודה. חכמים אומרים, אף יום טוב אינו דוחה. אמר רבי יוסף, מחלוקת בשיר של קורבן. כל יום ויום שהיו מקריבים את הקורבן, היה ביחד עם הקורבן שיר של אלוים. ורבי יוסי סבר עיקר שירה בכלי, בכלי ניגון. אז אם כן, הנגינה הזאת עבודה היא, ולכן ודוחה את השבת. ורבנן סבר עיקר שירה בפה, ולא ולעזה. כלי שיר לב עבודאי, תמיד ביום חול מצרפים את זה לתוספת, אבל ואינה דוחה את השבת, יש בעניין הזה שבות, אפילו במקדש. אבל שיר של שואבה, שזה ודאי לא חלק מהעבודה, דברי הכל שמחה היא ואינה דוחה את השבת. ככה אומר רבי יוסף, בעמוד הבא, בגמרת אבי, על רבי יוסף, ותביא שר אביר מאיברה וחולק עליו. אמר רבי יוסף מי לא אמינא לבאו פליגה נתניה. כלי שרת שעשם של עץ. רבי פוסל ורבי יסי ברבי דה מכשיר. לכאורה, מה הוויכוח? מיילה באוקו, מפלגי מנדה מכשיר סבר עיקר שירה בכלי. אז אם כן נמצא שהכלים שניגנו בהם בבית המקדש הם היו כלי שרת. ואם ככה, וילפינן מהבוב דה משה. משה רבנו עשה בוב של עץ, ויום אחד ציפו אותו בזהב, והקול שלו היה פחות מבוסם, אז הורידו את הזהב. אז אם כן, אז מצינו שיש כלי שרת מעץ, אז אם מי שיעשה כלי שרת מעץ, זה כשר. דה פסיל סבר עיקר שירה בפה ולא ילפינן מאבובה דמשה. דוחה הגמרא ואומרת זה לא ראיה דכולה עלמי עיקר שירה בכלי. ואחר דנים אפשר משאי אפשר כאו מפלגת. אמן דה מכשיר סבר דנים אפשר משאי אפשר. למרות שאת האבוב אי אפשר היה לעשות מחומר אחר רק מעץ, בכל אופן לומדים משם. ומן דפסיל סבר שזה לא ראיה, לא דנים אפשר. כשאפשר לעשות מקלי יותר חשוב, מחומר של מתכת, אי אפשר ללמוד את זה משאי אפשר. ואי בה יתאמה אפילו אם תרצה להגיד לכולם, ולעיקר שירה בפה. ואפילו אם עיקר שירה בכלי, אין דנים אפשר משאי אפשר. אז מה הוויכוח פה? זה ויכוח אחר לגמרי. ואחרי במילף, מנורה בכלל ופרט או בריבוי ומיעוט כל מפלגה. הדיון הוא על המנורה בעצמה. מאיזה חומר מותר לבנות את המנורה? רבי דריש, כלל ופרט. רבי יוסי ברבי דריש ריבוי יהומיותר. הגמרא מפרשת. מיש, יש מחלוקת עליהם איך לדרוש כל כלל ופרט שבתורה. כשיש בתורה כלל, אז הוא כולל הכל. בא אחר כך התורה ונותנת פרט. מי שדורש את זה בדרך כלל ופרט, אומר אין בכלל רק מה שבפרט. זאת אומרת שהפרט הוא פירוש של הכלל. לא כללנו כלום, רק את הפרט המפורש. ואם אחרי זה יש עוד פעם כלל, שזה נהיה כלל ופרט וכלל, אז הכלל השני בא להוסיף על הפרט, ומה וכו... הוא בא להוסיף? רק מה שדומה לפרט. אז יוצא שכלל ופרט וכלל, זה ריבה כל מה שהוא כעין הפרט. אבל ריבוי מיעוט וריבוי זה אחרת. מי שאמן דאמר שאומר שתמיד דורשים ריבוי ומיעוט, ריבוי ריבה הכל. אז מה המיעוט מיעט? המיעוט הוא לא אומר רק מה שבפרט, אלא אומר רק מה שדומה לפרט. אז אם ככה, שיש אחר כך עוד פעם ריבוי, מה הוא בא לרבות? גם מה שלא דומה לפרט. אז למה בכלל היה פרט? למעט משהו שהוא הכי הכי חריג. בואו נראה. רבי דריש כלל הוא פרט, אז אם כן, ועשית מנורת כלל מכל חומר שתעשה. זהב טעו פרט. אם היינו עוצרים כאן, היינו אומרים רק מזהב. ברגע שהתורה חוזרת וכוללת. מקשה תעשה המנורה, והיא לא מדגישה זהב. אז חזר וכלל, כלל ופרט וכלל, יתא אדן אלא כאלה פרט, מה פרט מפורש של מתכת, אף קול של מתכת, אבל מעץ לא. לכן רבי פוסל מעץ, אביסבר רבי דדריש ריבוי ומעוטה, ועשית מנורת ריבה, זהב תאום מעט. מה הוא מעט? כל מה שלא ממתכת. אבל ברגע שכתוב מקשה תעשה המנורה, חזר וריבה. ריבה הוא מעט וריבה ריבה הכל. מהי רבי רבי כל מילה, אפילו של עץ. מהי מעט? מעט של חרס. שזה הכי ראוי להתמעט. אמר רב פופה, מה שרב יוסף רוצה להגיד שיש לנו ויכוח, האם עיקר שירה בפה או בכלי, זה קטנוי. וזה נראה עם העמוד הבא בעזרת השם.